לא מבית, ומצידה השני של הגדר. עזבו צהל, תשאירו אותו מחוץ לביבוח הפוליטי, מחוץ לאידיאולוגיה. כשאנחנו מגיעים לצבא, אנחנו משאירים את דעותינו בשין ג'. אין צבא בלי אחדות השורה, והיא מחייבת ללא תנאי. בלי צהל אין לעם ישראל קיום. צהל אינו מחולק לשני צבאות, בכל מצב, בלא תנאים. נתנדב, נתייצב, נצדיע לדגל, נהיה מוכנים להקריב גם את חיינו. ועכשיו אני רוצה שהשמיים יתרוממו. אני נשבע! אני נשבע! אני נשבע! אני נשבע! אני נשבע! אני נשבע!